גייז, שנים שאתם מבקשות את החוות דעת שלי על The Ordinary. אני מצטערת שזה לקח כל כך הרבה זמן. פשוט הדעה שלי לגבי The Ordinary משתנה כל יום. אף פעם לא הרגשתי באמת מנוח לשבת ולעשות את הסרטון הזה, כי לא באמת ידעתי מה אני חושבת. כי גם מצד אחד לא ניסיתי באמת מספיק מוצרים, מצד שני, הרבה ממה שניסיתי לא אהבתי על זה. מצד שני, כאילו ידעתי שמלא אנשים עפים על זה, אז אמרתי, אני חייבת לתת לזה עוד הזדמנות ועוד הזדמנות עד שאני אבין. ואני מרגישה שאני סוף סוף הבנתי. אני כבר משתמשת לא מעט זמן, אתם יכולים לראות בעוד כמה מוצרים כאן. יש לי כאן עוד שניים, אנחנו נדבר עליהם. וזה בנוסף למוצרים שניסיתי כבר בעבר, ואני מרגישה שכבר באמת ניסיתי מספיק שהבנתי. הבנתי את המותג, הבנתי מה אני יכולה להמליץ, מה לא להמליץ, ולהגיד לכם את החוות דעת שלי באופן כללי. אז למי שבמקרה אולי לא מכיר, The Ordinary לא יכול להיות דבר כזה נראה לי אם אתם נמצאים פה ביוטיוב, אבל The Ordinary, אתם תהיו מופתעים, אני עכשיו נמצאת בחנויות שלי, ואני מדברת עם עוקבות שלי, ולפעמים אני זורקת להם, כאילו, תנסי את המוצר הזה מ-The Ordinary, והם אומרות לי מה זה, לא מכירות. אז מסתבר שעדיין יש אנשים שלא מכירים The Ordinary. מותג שלא נמכר בארץ, זה מותג קנדי. האמת שהוא תחת חברה גדולה יותר, קוראים להם דסיאם. בחור קנדי הקים את דסיאם אחרי שהוא בעצם עבד כסטאג'ר כזה במעבדה של מוצרי ביוטי, והוא ממש ראה שבתוך המעבדות אין תשוקה ליצור של הפורמולות ושל המוצרים, והוא כאילו רצה לעשות דברים קצת אחרת. אז הוא עשה דבר באמת שקצת משוגע, ובגלל זה הם קוראים לזה The Abnormal Beauty Company, כי זה לא נורמלי, זה כאילו לא משהו רגיל שהיה נהוג לראות בתעשייה עד אז. קודם כל, הוא החליט להקים 10 מותגים כאילו בבת אחת, שזה משוגע. ואת The Ordinary ספציפית, הוא באמת, הוא כאילו אמר, אני מחזיר, כאילו יש הרבה זיוף והרבה בזבוז בעולם הביוטי מבחינת כסף, זאת אומרת, יש הרבה ידיים בעולם הביוטי, ואם אני אעצר לבד, אני אבנה לבד את המפעל ואני אעצר לבד את החומרים, אני גם אוכל למכור אותם ביותר זול, כי לא יהיו את האנשים בביניים, שזה נכון. והוויז'ן השני, באמת מאחורי The Ordinary, זה שכל המוצרים הם כאילו רכיב אחד, אולי שניים. וזה ממש, כאילו, I like it מאוד, כי זה חוזר לבייסיקס שנגיד אנשים כמוני, שמאוד מאוד מאמינים ב-evidence-based skincare, ממש, כאילו, להשתמש במוצרי טיפוח שיש בהם חומרים, כאילו, להסתכל קודם כל על החומרים, ולא על המרקם, ועל הריח, ועל הריזה. קודם כל, באמת, מה החומרים בפנים, מה הרכיבים, האם יש חומרים פעילים או לא. ודבר שני, simple, כאילו simplicity. With that said, אני חושבת שיש פה הרבה בעיה עם ה-simplicity. כי רוב האנשים בעולם לא יודעים מה הרכיב שהם רוצים בשגרת הטיפוח שלהם. הרכיב האחד שיעשה להם את ה-game changer, ובדרך כלל זה לא רכיב אחד. אז כמו שעשיתי כאילו בדומה לקליניק, עוד לפני שניכנס באמת להמלצות על מוצרים, ואני אספר לכם מה אהבתי, מה לא אהבתי, אני חושבת שהרעיון מאחורי The Ordinary, שבאמת המחירים סופר נגישים, פעם הם היו סביב $5, עכשיו עם אינפלציה וכאלה ופוסט קורונה, כבר ראיתי שהמחירים עלו בין 10 ל-20 דולר למוצר, אז זה גם לא כזה זול כמו שזה היה פעם, אבל מצד שני גם אינפלציה, אני לא יכולה להאשים אותם. זה שזה מחירים זולים זה מדהים. אני לא חושבת שהחומרים פה לא טובים, החומרים טובים. הבעיה שלי זה בקונספט של המותג כולו. כי בסופו של דבר אני חושבת שאישה ממוצעת, אוקיי? לא עכשיו אחת שחוקרת כל דבר באינטרנט, או שהיא מבינה מאוד בעור שלה, או שהיא כבר יש לה ניסיון ויודעת איזה רכיבים עובדים על העור שלה טוב או לא. היא נכנסת למקום כזה, או לחנות, או באונליין, או whatever, וכאילו היא הולכת לאיבוד, כי היא אומרת, אני לא יודעת, אני רוצה אני לא יודעת איך אומרים את זה בעברית, ניאסינמיד, ניאסינמיד אולי, אני רוצה את זה, אני רוצה רטינואיד, אני רוצה חומצה הילורונית, אני רוצה ויטמין C, חומצה לקטית, אני לא יודעת מה אני רוצה. והבעיה ב-The Ordinary, לדעתי, זה שאתה כאילו לא נהנה מכל טוב שיש היום בעולם היופי, כי היום באמת יש, סתם אם אני אתן השוואה למותגים אחרים שאני מאוד אוהבת את הקונספט פילוסופיה, נגיד, אני אקח דוגמה Drunk Elephant, שזה גם לצורך העניין גם מותג שלא נמכר בארץ, אומנם הוא הרבה יותר יקר מ-The Ordinary,
אבל אני יודעת שכשאני קונה סרום של דרנק אלפנט, יש בו גם את זה וגם את זה וגם את זה, ושילוב של הרבה הרבה רכיבים טובים, ואני שמה סרום אחד ואני מקבלת את כל הטוב של כל מה שיש שם. אמנם שזה אולי יהיה בריכוז קצת יותר נמוך, אבל אני קצת בעד גם בדברים קצת יותר פשוטים על האור ולא בריכוזים כל כך גבוהים, בטח שלא לשימוש ביתי לבד, שכל אחת ללא ידע יכולה להזמין מהאינטרנט ב$5, $10, מוצר שהוא באמת חזק ויכול אולי לעשות נזק אם היא לא יודעת איך להשתמש בו נכון, או אם היא משלבת אותו עם חומרים פעילים אחרים שזה לא נכון, או אם היא לא שמה לצורך עניין מקדם הגנה. אז יש לי הרבה מה לומר על The Ordinary במובן הזה. הטוב באמת שאני רוצה להגיד על The Ordinary, שבהשוואה באמת למחיר, הם מוכרים לכם, like, באמת no bullshit skincare, אוקיי? אתם יודעים שאתם רוצים חומצה הילורונית? תקנו חומצה הילורונית ב-The Ordinary, אחלה, אתם יודעים, במחיר זול יש לכם חומצה הילורונית, אפילו תערבבו את זה לתוך שגרת הטיפוח שלכם, אם אתם יודעים מה השיטה שעובדת, מה שגרת הטיפוח שעובדת עבורכם, מה שאר הרכיבים שאתם רוצים, חומצה הילורונית תעבוד נהדר. אני יכולה להגיד לכם שכרגע אני באמת משתמשת בחומצה הילורונית של The Ordinary, ואני מרוצה, חוץ מהמרקם, אבל זה מתייבש, וכאילו, I can live with it, כי אני שמה גם ככה קרם מעל, אבל כן הוא מאוד מאוד דביק, הוא מאוד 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 דביק, אני לא ממש אוהבת את המרקם שלו, אבל מה שאני אוהבת בו שזה באמת חומצה הילורונית וויטמין B5, שהשילוב הזה זה נהדר, זה נותן המון המון לחות והזנה לפנים שלי, אז אני אוהבת את המוצר, ושוב, בהשוואה למחיר אני באמת ממליצה עליו, וחומצה הילורונית ספציפית זה כאילו רכיב שמתאים לכולם והולך עם הכל, אז לא צריך לדאוג, במקומות האלה של הדברים האלה לא צריך לדאוג. איפה כן צריך לדאוג? יש את המוצר המאוד מאוד מאוד ויראלי של ה-BHA, AHA, BHA ביחד, אוקיי? אני אשים עכשיו תמונה, אתם בטוח מכירות את זה, זה אדום, אז ששמים את זה על הפנים, זה גם נותן אפקט כזה מגניב לצילום, ולכן הרבה אנשים גם מצטלמים עם זה, זה נראה כאילו מרחתם דם על הפנים, אבל זה לא. אז מה הבעיה שלי באמת עם המוצר הספציפי הזה? ניסיתי אותו בעבר, הוא פשוט שרף לי את כל הפרצוף. איך ששמתי אותו הוא ממש ממש שרף. זה אומר ש... ולי אין אור מאוד רגיש. אז אם יש לך אור באמת רגיש, זה קטסטרופה בשבילך, כי זה נורא נורא חזק. יש בזה 30% AHA, Alpha Hydroxy Acid, 2% BHA, החומצה הסליצילית, שם פחות הבעיה שלי. זה באמת אבל השילוב של שניהם שהופך את זה למאוד מאוד מאוד חזק מבחינת פילינג לפנים. הוא מנקה מדהים, הפנים שלכם ייראו ממש מבריקות אחרי, ממש, כי זה באמת עושה סטריפינג אמיתי לאור וממש מסיר את כל הבתאים המתים, שזה מה שזה אמור לעשות, אבל הוא נורא נורא חזק ואגרסיבי. כתוב עליו להשאיר אותו עד 10 דקות, ואני חייבת להדגיש שאני חושבת ש10 דקות זה אפילו קצת הרבה, עם התחושה שלי ואיך שאני הרגשתי את זה על האור שלי. אם אתם שמות וזה ישר עושה לכם שורף, תורידו את זה מיד ואל תשתמשו במוצר הזה. כי למעשה, אובר סטימולציה של האור היא אובר גירוי של האור במקום של אקספוליאטינג, בפילינגים ובחומרים פעילים, יכול לעשות פעולה בדיוק הפוכה ממה שאנחנו רוצים. זה יכול בעצם לגרום לנזק למחסום האפידרמלי שלנו, בעצם למחסום שמגן על בריאות האור שלנו, לאפשר ליותר פיגמנטציה, בעצם זה יכול להיות post-inflammatory hyperpigmentation, שזה בעצם פיגמנטציה שמגיעה בעקבות איזושהי דלקתיות באור, אז אם יש לכם שאריות של פיצונים, זה בעצם דלקת שיש באור, ואז יש לנו נקודות כאות שנשארות על הפנים לאורך זמן, בגלל, וקוראים לזה post-inflammatory hyperpigmentation. אז זה משהו שיכול להאיץ את זה, זאת אומרת, אם היה לכם דלקתיות באור וזה לא עבר, עדיין יש לכם דלקת בתוך האור ואתם ישר עושים משהו סופר סופר אגרסיבי, זה יכול לעורר שם שהאור צריך להיכנס לאיזשהו מגננה, ולמעשה בגלל זה הוא מייצר עוד פיגמנטציה. זה תכלס בשביל להגן על עצמו, אבל אנחנו לא רוצים את הפיגמנטציה. אז למי זה כן מיועד? לדעתי לנשים שיש להם, ואני רוצה להגיד פה באמת נשים, פחות לבנות צעירות, כי אני חושבת שבנות צעירות באמת עלולות לעשות לעצמם המון המון נזק עם המוצר הזה לטווח הרחוק, במיוחד כי אתם לא מקפידות עם קרם הגנה, במיוחד, אני שם את זה על דגש, כי אם משתמשים במוצרים כאלה אתם גורמים לאור שלכם להיות רגיש יותר וחשוף יותר לקרנות של השמש, גם לפיגמנטציה, גם לנזק, גם לסרטן חלילה. אז אני באמת רוצה להגיד שהמוצר הזה לדעתי, ואני מתעכבת על המוצר הזה כי זה מוצר סופר ויראלי וכולם מדברים עליו.
אני חושבת שזה המוצר עם הכי הרבה הייפ שיש של The Ordinary. אז היה לי חשוב ממש להתחיל איתו. זה מוצר שהייתי ממליצה באמת לאישה, שיש לה אור מאוד ככה בריא וחסין, ואפילו, ולא אור דק מדי, אור קצת יבש, קצת עווה, והיא רוצה באמת לתת קצת גלו. תשימי את זה לפנים שלך, תראי אם זה לא שורף, אם זה לא שורף, סבבה, תשאירי את זה, את ה-5-10 דקות תשטפי, תכניסי המון המון לחויות לפנים שלך אחרי שאת משתמשת בזה, ואני כן חושבת שאפשר ליהנות משימוש במוצר הזה. אני חושבת שהמוצר הוא טוב, אני פשוט חושבת שזה קצת מסוכן לבחור להשתמש בו לבד, כי אולי את משתמשת בחומצה גליקולית כל יום בשגרת הטיפוח שלך, ויש איזשהו גירוי, זאת אומרת יש סטימולציה לאור שלך, ואז פתאום את באה פעם בשבוע עם הדבר הזה וזה כזה Oh my god, too much. אז פשוט צריך באמת עם כוכבית ממש להיזהר עם המוצר הזה. אני כן רוצה לדבר על משהו שאני מאוד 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 אהבתי, שאמרתי לכם, גם על החומצה הילורונית עם ה-B5, אבל גם החומצה הלקטית 10% עם, בשילוב עם החומצה הילורונית. זה מוצר מדהים בעיניי, וזה מוצר ללילה, הם אומרים ליום וללילה, אבל אני תמיד מעדיפה שתשימו חומצה לקטית בלילה. ו-10% חומצה לקטית זה בסדר, זאת אומרת זה לא יותר מדי שאני מפחדת. מצד שני זה מספיק כדי באמת להיות יעיל, ואני מאוד אוהבת שהם באמת שילבו את זה עם החומצה ההילורונית, שככה על הדרך כבר אנחנו נקבל את התמיכה של הלחות. זה מוצר מהמם, שאני שמה אותו אני באמת מרגישה שאני רואה אפקט ברור שלי, אבל שוב אני חושבת זה מסוג הדברים שכאילו זה נורא נורא תלוי מה עוד את משתמשת בשגרת הטיפוח שלך. וצריך גם לקחת את זה, בגלל שזה באמת מרוכז וחזק, אני לא הייתי שמה מוצר כזה כל יום. אני משלבת את זה משהו כמו פעמיים בשבוע בערבים, ורק בערבים שאני לא משתמשת במשהו אחר, כמו חומצה גליקולית שאני עושה באמת בימים אחרים. אגב, אם עכשיו הייתי משלבת, עכשיו אנחנו באמת נכנסים לעונה שאנחנו נכנסים ל... שאנחנו יכולים לחזור להשתמש ברטינול, שרטינול זה רכיב מהמם, אבל הוא מאוד מאוד חזק וגם אגרסיבי על האור שלנו, אז להמון נשים זה לא מתאים כי יש להם אור רגיש מדי. לי, כמו שאמרתי, אין אור מאוד רגיש, לכן אני מאוד אוהבת לשלב רטינול ורטינואידים באופן כללי בתוך השגרה שלי בחורף. אני לא הייתי משתמשת בחומצה הלקטית בזמן שאני בעצם משתמשת ברטינולים. זאת אומרת, תכף שאני אתחיל עם רטינולים, אם אני אבחר להתחיל, כי השנה, לא יודעת, אני לא יודעת אם אני צריכה, באמת שאני די מרוצה עם מצב האור שלי כרגע, ואני מפחדת ככה יותר מדי לגוון. אבל זה בדיוק מהסוג הדברים שאני מדברת על The Ordinary, שצריך לדעת איך לשלב את המוצרים ביחד, ואם את תשתמשי ביותר מדי חומרים פעילים, את עלולה לעשות נזק. עוד מוצר שמאוד מאוד מאוד לא אהבתי אותו, ואני באמת באמת לא ממליצה לכם לנסות אותו, זה האסקורביק אסיד 8% פלוס אלפא ארבוטין 2%. Water Free Stable Solution. אני ממש ממש לא מקבלת את זה, ש-it's a stable solution. Stable אומר שזה יציב, ואחד הדברים, למה הם רושמים בעצם יציב? בגלל שאחד הדברים, אסקורביק אסיד, אגב, זה ויטמין C. וויטמין C יש לו נטייה באמת להתחמצן, ולכן זה מאוד מאוד חשוב, כי אם אנחנו שמים דברים שהתחמצנו על הפנים שלנו, זה לא טוב, לא טוב בכלל. אז לא רק שזה לא יהיה יעיל מבחינת הוויטמין C, אבל זה גם באמת עלול לגרום לנזק לפנים שלנו אם אנחנו שמים דברים שהתחמצנו. אז מאוד חשוב כשאנחנו בעצם מייצרים או מפתחים מוצרים עם ויטמין C, לדאוג שהפורמולה תהיה באמת יציבה לאורך זמן, שזה לא ישתנה, שזה לא ישנה גוון, שזה לא יעשה נזק באמת לאור שלנו. וזה לא כזה פשוט לעשות, ואני יודעת מהניסיון שלי בעבר שדרמולוג'יקה, הסרום שלהם של הוויטמין C, הביולומין, הוא באמת אחד הדברים שהם הכי הקפידו שם, שהם פיתחו את המוצר הזה, זה באמת על העניין של היציבות של הוויטמין C. והם השקיעו בזה המון המון מאמצים, ולדעתי הם נורא נורא הצליחו, המוצר ההוא מהמם. למה אני חושבת שאני ממש חושדת בזה, בזה שהם רושמים פה שזה יציב? כי אני, כשאני משתמשת במוצר הזה, קודם כל הוא מסריח. יש לו ריח שמרגיש מקולקל. עכשיו, אני יודעת שזה לא אמור להיות ככה. אצלי זה ישב בתוך הקופסה, סגורה, במשך כמה חודשים במגירה שלי, עד שהגעתי להשתמש בזה. אני לא יודעת כמה זמן זה עמד על המדף,
ואני גם לא יודעת מתי ייצרו את זה, כי לא כתוב את זה על הקופסה, רק כתוב את הבאץ' נאמבר, שכמובן אני יכולה להסתכל באינטרנט ולגלות מתי ייצרו. הדבר היחיד שאני יודעת לגבי זה מבחינת התוקף, זה שמהרגע שאני פותחת אותו, יש לו 12 חודשים לשימוש. אבל לא פתחתי אותו. בפעם הראשונה שפתחתי אותו, לקחתי אותו, הרחתי את הריח הלא נעים הזה, זה הרגיש לי לא בסדר, אבל אמרתי, טוב, אולי ככה זה הריח של המוצר, ובכל זאת מרחתי את זה על הפנים. כשמרחתי את זה על הפנים, הפנים שלי התחילו להתחמם. הרגשתי את כל הדם זורם לי לפנים, ממש הרגשתי חום יוצא לי מתוך הפנים, לא שורף, אבל הרגיש לי לא נכון, הרגשתי שמשהו שם קורה שאגרסיבי שלא טוב לי לפנים, ולכן אני די בטוחה שהמוצר שלי פשוט התחמצן. אני לא חושבת שזה אמור לקרות, ולכן אולי יש בנות ונשים שמשתמשות במוצר הזה בבית ואומרות לי, מה את מדברת אשלי, המוצר הזה מהמם, הוא עושה לי יפה, הוא לא היה לי חם, הוא לא מסריח, לא כלום. אבל זה שאני קיבלתי בקבוק שמסריח ונתן לי את התחושה הזאת על הפנים שלי, ברור לי שהמוצר הזה מקולקל, ולכן ברור לי שהפורמולה לא יציבה. ואם אנחנו משתמשים במשהו שוב עם ויטמין C, אסקורביק אסיד, וזה לא יציב, אני מעדיפה לא לשים אותו בכלל. אז לא הייתי ממליצה לכם אפילו לנסות. עכשיו בואו נדבר על מוצר שאני כן אוהבת מבחינת החומרים, אבל אני יכולה להגיד לכם שעליי, כשהשתמשתי בו בעבר, שהיה לי באמת אור יותר שמנוני ונטייה לפיצונים, הוא לא באמת עזר לי. אני לא באמת ראיתי שינוי. זה המוצר הזה, ניאסינמייד 10% והזינק 1%. אני יודעת שזה מוצר מאוד מאוד פופולרי, כי באמת אלה שני רכיבים כל כך טובים לאזן אור שהוא באמת שומני, שיש לו נטייה לפיצונים, ובלי קשר הוא עושה עוד דברים נהדרים. זאת אומרת, ניאסינמייד זה גם מעולה לפיגמנטציה, וכמו שאמרתי, הפוסט-אקנה פיגמנטציה שיכול להיות. ולכן אני חושבת שזה המוצר הראשון שאני קניתי מ-The Ordinary. זה וה-AHA, BHA, המוצר האדום. אני חושבת ששני אלה היו הראשונים באמת שניסיתי. ואת המוצר הזה, אני הקפדתי, זה לא הבקבוק הזה, אוקיי? אני מדברת עכשיו לפני זה 4 לא יותר. השתמשתי בזה עוד נגיד שגרנו אצל ההורים שלי דן, ששיפצנו את הבית פה, אז זה לפחות 5 שנים שניסיתי את זה. ובאמת הייתי בתקופה שהייתי גם הורמונלית קצת יותר, לפני, כאילו בתחילת הריונות, אחרי הריונות, אתם יודעים, באמת האור שלי היה במצב אחר. השתמשתי בזה והקפדתי. הקפדתי ממש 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 וסיימתי את כל הבקבוק, ואני אגיד לכם מה? לא ראיתי כלום, זה לא עשה לי שום הבדל, כלום, כלום, ממש, לא עזר לי, לא עם ההפרשות של השומנים, לא עם הנגבוביות, לא עם הפיצונים, לא עם כלום, אז לא ממש ראיתי שינוי. אני חייבת להגיד לכם את האמת. אני קניתי אותו שוב, כי אני יודעת שגם הם שינו פורמולות, והם גם כותבים אפילו באתר שלהם שהם שומרים לעצמם את הזכות לשנות פורמולות, ואני יודעת שהם באמת משנים כל פעם. אני לא יודעת אם זה קשור לזה שאסתי לאודר רכשו אותם לפני כמה שנים, אולי זה בגלל זה קרה. אז אמרתי, יאללה, אולי שינו את הפורמולה, אני אנסה את זה שוב. קניתי את זה שוב, ושמתי את זה כמה פעמים. אמנם שהיום אין לי את אותו בעיה מבחינת פיצונים, אבל אני עדיין יכולה להגיד שזה מוצר שלא ממש ראיתי ממנו הבדל או השפעה. ואתם יכולים לראות, כאילו השתמשתי, אני לא יודעת אם אתם צריכים לראות, השתמשתי ביחסית הרבה. כמו שאתם רואים, יש המון מוצרים שאני חושבת שהם שווים לנסות. אני אתן לכם עוד דוגמה קטנה, אני לא רוצה שהסרטון הזה יהיה ארוך מדי, אבל אני רגע יעלה את האתר, ואני אגיד לכם איזה מוצרים לדעתי כן שווה לנסות. את החומצה סליצילית 2% solution, salicylic acid 2% solution, זה מוצר שכן הייתי, אני רואה שהוא עולה פחות מ$6. זה מוצר שאם כן את סובלת מפיצונים, כן מוצר שהייתי לוקחת ומנסה אותו, לראות איך הוא על האור שלך ואם הוא עושה שינוי. כי במחיר כזה, באמת, 2% חומצה סליצילית, לא צריך הרבה יותר. רק חשוב, אולי הייתי אולי מערבבת אותו לתוך איזשהו קרם לחוט, משהו כזה, או לא מורחת את זה על כל הפנים, אולי ממש בעדינות שם את זה רק על האזורים איפה שיש לי את הפיצונים. מאוד חשוב, כמו שאמרתי, not to overdo it עם המוצרים האלה. יש את הלקטית 10% עם החומצה האלורונית, ויש גם את החומצה המנדלית 10% עם חומצה האלורונית. זה מוצר שאני לא יצא לי לנסות, אבל בהחלט מוצר שאני רוצה לנסות. אז זה משהו שאני חושבת שווה
לנסות. אני מסתכלת עכשיו שוב על האתר, Natural Moisturizing Factors Plus חומצה הילורונית, זה בעצם קרם שהוא מיועד לאור יבש. זה חומצה הילורונית ו-PCA וארגנין וחומצה לקטית ומינרלים. זאת אומרת, מבחינת הרכיבים, באמת הכל פה סבבה לגמרי. ואם את רוצה לנסות איזשהו קרם לחוט עם חומצה הילורונית, בהחלט אני חושבת שזה יכול להיות לך מהמם. הוא נמכר ב-100 מיל, שוב ב-$10, אז המחיר באמת באמת נהדר. יש עוד מוצר שאני ניסיתי בעבר וכן אהבתי אותו, הוא לא עשה לי פלאים כמו החומצה הזה לייט של ג'י-ג'י, אבל החולצה הזה לייט של The Ordinary, 10% הוא מוצר טוב גם, אז אם אין לך את התקציב לקנות את של ג'י-ג'י או משהו יקר יותר, זה מוצר שעולה $23, אז הוא כאילו מהיקרים יותר של The Ordinary, אבל עדיין $23 זה יוצא משהו כמו 70-80 שקלים, אני עושה ככה חישוב מהיר. זה לא כמו עכשיו ללכת ולהוציא 250 או 300 שקל על תכשיר יותר יקר. אז זה מעניין. את הסקואלין קלנזר אני רוצה לנסות, זה בעצם איך אומרים, סבון פנים או ניקוי פנים שיש בו למעשה סוכרים וסקואלין, ולכן זה מוצר שכן אני רוצה לנסות. האם אני חושבת שהוא יהפוך להיות האהוב עליי? אני לא חושבת, כי אני גם פה מחפשת דברים שיש בהם יותר חומרים שבאמת מנקים טוב את הפנים. אני חושבת שחסר פה קצת עניין הבאמת ניקוי, אבל זה בהחלט מוצר שאני רוצה לנסות. מה הבנתם מהסרטון הזה? אני מאוד מקווה שהבנתם מהסרטון הזה שאני לא נגד The Ordinary, פשוט אני לא אף על זה כמו כולם ברשת. יש מוצרים בודדים שאני חושבת שהם מעולים, אבל הכל צריך לקחת בערבון מוגבל, שגם כמו שהיה לי ניסיון באמת שעם הוויטמין C שלהם, אני חושבת שהוא לא יציב. אני חושבת שהמחקר ופיתוח שקורה פה כנראה טוב, אבל לא, זה לא מספיק בשבילי כדי להצדיק כאילו להגיד וואו מהפכני וזה, כי בסופו של דבר הם לא ממש, אין פה הרבה מחקר ופיתוח, הם פשוט לקחו חומרים שאנחנו יודעים כבר שנים, שכבר עשו עליהם מחקרים בעבר, שמשתמשים בהם היום בתוך תכשירים בכל המותגים, ופשוט במקום לעשות פורמולות מורכבות מיוחדות שמשלבות הרבה דברים, הם פירקו אותם לתוך בקבוק כל אחד רק הרכיב. אז לדעתי האישית, אין פה משהו מהפכני. אין פה משהו, כי הם פשוט לקחו משהו קיים, זה כמו להגיד, אנחנו יודעים איך להכין עוגה נהדרת, ואנשים מוכרים עוגה. אז מי שמוכר עכשיו רק קמח, זה הופך אותו למהפכני? לא, אני חושבת שמי שבאמת מהפכני בתחום, זה מי שיודע לקחת את הקמח, את הסוכר, את הביצים, את החלב, ולהפוך את זה ליצירת אומנות של עוגה מטורפת שטעימה ויפה ומיוחדת ולא דומה לעוגה אחרת. ואני רואה את זה קצת יותר אצל מותגים אחרים, שהם לוקחים קצת מזה, קצת מזה, קצת מזה, קצת מזה, ומצליחים להגיע לפורמולות שבאמת עושים שינויים מדהימים לאור, יודעים לחדור לאור, יודעים לשמור על יציבות של הפורמולה. ואני חושבת שבסוף אנחנו פשוט מקבלים הרבה יותר עם מותגים כאלה, אבל שוב, גם במחיר יותר. אז לשיקולכם, אם אתם מרגישות מספיק בנוח כדי לקחת על עצמכם, להתאים לעצמכם שגרת טיפוח עם הרכיבים האלה, שיהיה לכם המון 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 בהצלחה. אני יודעת שזה לא פשוט, ותמיד שאני מדברת על רכיבים ככה, אנשים כאילו הולכים לאיבוד ואומרים לי, אבל אשלי, איזה רכיב את ממליצה לי? ואני לא יכולה להמליץ. אני באמת לא יכולה, אני צריכה לראות את האור שלך, אני צריכה להכיר את האור שלך, אני צריכה לדעת מה השתמשת בעבר, מה עבד, מה לא. את צריכה להרגיש אם את אוהבת, אם את רואה שינוי, אם את מתחברת, אבל אני חושבת שגם הרבה בטיפוח זה עניין החיבור, אם את נהנית מהשימוש. אני לא חושבת שאנחנו צריכים להשתמש בטיפוח שאנחנו לא נהנים להשתמש בו. כמו לצורך העניין, נשים ששמות חומרים שגורמים לקילופים אדירים באור שלהם, ואז הן מרגישות חוסר ביטחון לצאת מהבית. אני לא חושבת שטיפוח צריך לשלוט בחיים שלנו, אנחנו צריכים לשלוט בטיפוח שלנו, וזה לא צריך להפוך להיות משהו כל כך מסובך.
אני חושבת שבסופו של דבר רוב האנשים ייהנו מללכת למותג טוב, לקנות קרם לחוט אחת, סרום אחד, כולם משלבים דברים טובים, ומדי פעם מקוסמטיקאית אולי לקבל המלצה באמת על איזשהו תכשיר קצת יותר יעיל, פעיל ללילה, וזהו. אוקיי, okay, I know, it was a mouthful. הסרטון הזה היה בו הרבה. אני מאוד מקווה שנהנתם, אני מאוד מקווה שהשכלתם, אני מאוד מקווה שאף אחד לא נעלב מהסרטון הזה, כי אני יודעת שיש ממש following מטורף ל-ordinary. אלה כמובן רק הדעות האישיות שלי, וכמו שאתם רואים, עדיין אני אוהבת את ה-ordinary, אני אמשיך להשתמש במוצרים ואני אמשיך גם לנסות חדשים. אז שיהיה לכולם המשך יום נפלא. I love you guys! ולא לשכוח, לרשום לי למטה, מה דעתכם? ואם יש לכם מוצרים מ-The Ordinary להמליץ לי כן לנסות, תרשמו לי. אוהבת אתכם. ביי!